אני כבר חוזר לך? נו, אני כבר חוזר לך. כמו ששרפת אותנו בטירונות, שהצצנו לגיא ויעדר, זוכר גיא? חבר'ה, הכל בסדר, תודה רבה, אהבת. היי, בוא נצטלם כולם. יאללה. קדימה. זה רוצה לך לנות חמוד? אוקיי, מוכנים? כן. צ'יז! יצא אש. אני מעלה את הכותבת בחגיגות. גיא, אתה יודע שמאז שפרסמתי שאתה נוסע, אז יש ממש מלא אנשים שרוצים שתבוא אליהם. וואלה. כן, יש אפילו אחד, הוא כזה ממש נחמד, כל הזמן עושה לי לייקים לתמונות וכל מיני כאלה. הנה, יוסוף איברהים. תביא. שלא תעיז, הוא לא סתם מגיב. אני מנסה לדלות חומרים על ישראל. מה? מה פתאום? טוב, נראה לי שאני אמחוק את החברות בינינו. תודה. מי בא? הזמנת חשפנית? וואו, גיא, ממש טוב לראות אותך. מזל טוב. ליאן. לא, תציג אותנו. כן. ליאן, תכירי את דניאל. רואי בשני. היי. אני החברה של גיא. לשעבר. מה עושה? כמו תמיד יש הרבה לעניין. זוכרת את ההסכם שעשינו? ההסכם שאם לא מתחתן עד גיל 30 מתחתן אחת עם השנייה? אני גם אני עשיתי הסכם כזה. אבל עד גיל 40. זה מה? זאת החתימה שלי. זאת החתימה שלך. ופה אבא שלי חתום כעד. זה מטורף, אחי. זה תקף. ב-30 ביוני אנחנו מתחתנים. כעורך דין מתלמד, אני רק זה תקף. בהצלחה, אחי. אמא, אני כבר חוזר לך? תמסור לדש. לא ממני. זה לא תקף. אני טס מחר לחול ואני ממש לא מתחתן איתך, אוקיי? תקשיבי טוב, אני ארוס לך את החיים. אני אתבע אותך את השקל האחרון. אתה לא תוכל לטוס לחול? אתה לא תוכל אפילו להחזיק את הדירה הזו. אתה תצטרך לחזור להורים שלך לעשות את נוער שהייתה לך. אתה לא יודע אם אתה מסתבך. טוב, אני אזוז, יש חתונה, כן. נהדר. להתראות. ביי. ליאן. צ'או. ביי. ביי. גיא, אמא. מה? מה ביתה? אני אמא, אני לא מתחת... מה קרה? היא הודיעה לי שאנחנו מתחתנים. מה? אמרתי לך, מתולכת. או שהיא ממש גיא רוצה להתחתן. מזל טוב.